את זה התחיל ואחרים, הם חלק מהמאבק הזה. אין שאלה לגבי העובדה שנפלו כשלים מהותיים בדרך שבה התקבלה ההחלטה. אני ישבתי בממשלה, ישבתי בקבינט, כשאישרנו את ספינות המשמר לאסדת הגז, והציגו לנו אסדת גז שנמצאת על פי הבאר, מה שנקרא שזה 120 קילומטר מהחוף. יש דוח ביטחוני, דוח עורב, אני לא רוצה להכניס כולם לפרטים כי לא כולם מכירים, הוא מדבר על אסדה שנמצאת 40 קילומטר מהחוף בתור פתרון ביניים. מה שאנחנו הגענו להסכמות עם שומרי הבית אומר ככה, צריך לעצור ברגע שנוכל ולהגיד בוא נקים ועדה עם נציגי הציבור. מה שקרה זה שכל ההחלטות נפלו, אף אחד לא ממש מבין איך, בלי שנציגי הציבור היו מעורבים. במדינת ישראל אין דבר כזה החלטות בלי נציגי ציבור, יש פה נציגת ציבור יכולה לומר לכם. עם נציגי הציבור בשביל לבדוק איך נפלו הכשלים האלה, למה הדוחות שהוגשו מדברים על פליטות הרבה יותר נמוכות מהפליטות בפועל. אני לא רוצה לחשוב שהיה שם דברים לא כשרים, אבל אי אפשר לפסול את זה שהיה פה דרך מאוד תמועה לקבל החלטות. אני אומר שוב, ה-40 קילומטר זה דווקא הצד הביטחוני דיבר על זה, בתור טווח המינימום של אסדה מן החוף מבחינה ביטחונית. אחרת החומר הרעיל במקרה של פגיעה הולך ישר לחוף שלנו, הם אמרו ב-40 קילומטר זה הולך לסוריה ולבנון, שהם ידאגו, גם תיאוריה כזאת יש. בבקשה, יושב שם.